שלום חברים, פורום נדל"ן ארצות הברית, נמצא איתנו היום אורח מיוחד, ירון שיפוני, נחת אתמול מישראל, ישר למיאמי, והסיבה שהזמנתי אותו לדבר היום, הוא העלה פוסט מאוד מיוחד על נכס שהחברה שלו, מיאמי תל אביב, שמתמחה בעסקאות ריפייננס, העלתה, שלמעשה נכס שהחזירו למשקיעים $500,000. והפוסט הזה תפס את עיני, היה נראה מאוד מעניין, אז אמרתי שנתפוס את ירון בשטח ונראה את הנכס הזה ונשמע קצת יותר על העסקה. אז יש לנו עכשיו הזדמנות ללמוד מירון איך עובד התהליך של עסקאות ריפייננס, היתרונות שירון עם החברה שלו מביאים לתהליך. אז בוא תספר לנו קצת על העסקה. אהלן ליאור, קודם כל תודה שאתה נותן לי את ההזדמנות הזאת. אז קודם כל, מאוד מעניין, כי תפסת אותי ככה בדיוק במיאמי, אני נמצא פיזית בנכס, אז אין דבר יותר מעניין וטוב מלראות את זה ממש בעיניים. אז אני עכשיו בנכס שלפני משהו כמו שבועיים סיימנו לעשות לו ריפייננס. הנכס נמצא בתוך מיאמי, באזור שכונה שנקראת ווינווד, אזור מתפתח במיאמי, ואני מדבר איתך כאן מנכס שממש סיימנו, ממש לפני שבועיים, והחזרנו למשקיעים $500,000, בעסקה שבאמת מאוד מאוד מעניינת מכל הבחינות, ותכף נדבר על זה. אז מה הנתונים למעשה של הנכס? זאת אומרת, מה היה התהליך? מתי קניתם אותו? בכמה? הנכס הזה הוא למעשה, כן, סליחה. הנכס הוא איפה שאני יושב כרגע, ותכף אני אעשה לכם איזשהו סיבוב קטן במבנה, הוא בעצם היה כנסייה ישנה, נטושה, שלא ממש תפקדה, וכמובן הוחזקה על ידי מישהו שתמך בכנסייה הזאת. והכלל מספר אחת בנדלן, כמו שכולנו מכירים, זה פשוט לקנות בזול. ואחרי מסע ומתן לא פשוט, הצלחתי לקנות את הנכס במחיר שהוא מאוד מאוד אטרקטיבי ביחס לאזור פה, כמובן ביחס למה שהמוכר רצה וכו', שכאשר הנכס הזה נקנה, ידעתי מראש מה אנחנו הולכים לעשות בו, איזה סוג של שינוי ייעוד אנחנו הולכים לעשות, על מנת להביא את העסקה הזאת בסופו של דבר לריפייננס אחרי תקופה מסוימת, וזהו. אז בעצם בוא נדבר קצת על המספרים, מה עשינו פה. אז לקחנו נכס שהקנייה שלו פלוס השיפוץ עלו באזור $1,000,000, אנחנו מביאים בהתחלה הלוואה שהיא הלוואת hard money, יחד עם שותף אמריקאי מקומי שאני עובד איתו, ואת שאר הכסף מגייסים ממשקיעים. בעצם אנחנו יודעים להביא 70% מהמחירה, ממחיר הרכישה של הנכס בהלוואת hard money, ואת שאר הכסף, ה-30% פלוס השיפוץ, מכסף של משקיעים. נכנסנו לתהליך שיפוץ לא קצר, של משהו כמו 8 חודשים, ובעצם הפכנו את הנכס המאוד מאוד ישן ולא משמעותי הזה, לנכס של 14 חדרי סטודיו למשרדים, לא מגורים, אלא חדרי סטודיו, חללי סטודיו לעבודה. יש פה כל מיני אמנים, יש פה מציירים ועד מקעקעת וכו' וכו'. וואו, אז זה כמו ווי וורק, אבל יותר בקטע האומנותי. לגמרי. זאת יותר חדרי, האמת שאני מכיר את הנישה הזאת מניו יורק, אני זוכר שראיתי בניין כזה שמישהו שהפך אותו לחדרי סטודיו של אומנים, וזה קטע מטורף, זה טרנד עכשיו. זה מדהים, כי כל הרעיון זה לקחת משהו שאתה יודע ומבין שיש לו צורך באזור שאתה עובד בו, ופה יש את הצורך הזה,
ופשוט להפוך את משהו שהוא בכלל לא קשור, כנסייה ישנה שבכלל לא קשורה לדבר הזה, ולהפוך אותה למשהו כזה, זה בעצם הרעיון. אז מאיפה בא הרעיון? אני מבין שמראש תכננתם עם תוכנית עסקית, זאת אומרת, הנכס נקנה מראש במטרה לריפייננס. זאת אומרת, כל המספרים שחיפשתם, מבחינת הרכישה, מבחינת השיפוט, הרעיון העסקי בא אליכם מראש, או תוך כדי השיפוט חשבתם על הקטע של האומנים? לא, לא נכנסים לעסקה כזאת, אם לא ברור לנו מראש, שזה הכיוון הכללי שאנחנו רוצים לשאוף אליו. אז גם מבחינת התוכנית העסקית, גם בקנייה, מבחינת המשקיעים, הם ידעו מראש שהם נכנסים לעסקה, שהמטרה שלה היא אחרי שיפוץ להעלות את ערך הנכס בצורה מאוד משמעותית, והעלינו את ערך הנכס כמו שאמרתי, קנייה פלוס שיפוץ באזור $1,000,000, לאחרי שנה וחצי, 1.7 מיליון דולר, כדי להוציא חזרה אחורה כסף למשקיעים, אז זה משהו שאתה לא יכול לבוא אליו אם אתה לא מתכנן את זה מראש. והרעיון היה מזה שאנחנו, יש לנו פה נכסים אחרים באזור, במיאמי, ואנחנו יודעים את הצורך הזה שיש לאנשים פה, ואת זה שהם מחפשים מרחבים מהסוג הזה, ועובדה שגם הנכס מתאכלס בצורה מאוד מהירה בעקבות הדבר הזה. זה יתרון באמת של חברה, שלך, שאתה עובד הרבה מאוד שנים באזור של מיאמי, שאתה מבין את הצרכים של הקהילה, הצרכים המקומיים, אז למעשה אתה לא מאמיר. זה לא שאמרת, אוקיי, בוא ננסה ונראה אם זה יעבוד. ידעת מראש שלמעשה יש את הצרכים האלה. עכשיו, על איזה צורות אנחנו מדברים למשקיעים? זאת אומרת, מה הצורה התחלתית, קש און קש? אז אני, קודם כל, מה שאני עושה, אני בעצם את המשקיעים שאני מביא לעסקה הזאת, אני מאגד תחת חברה אמריקאית, שאותה חברה היא למעשה חברה שאני מנהל אותה, אבל הם שותפים בה, כל אחד בהתאם לסכום שהוא שם, מקבל אחוזים בחברה, ואז כחברה אנחנו רוכשים את האחוזים בחברה הגדולה של הפרויקט, שהחברה הגדולה של הפרויקט מנוהלת והיא בשליטה שלי ושל השותף האמריקאי שלי. וכך בוא נבין קצת מספרים, אתה שואל לגבי תשואות, יש לנו משקיע שנכנס עם $100,000 לעסקה הזאת, אז הוא קיבל 10% בפרויקט, נכון? השווי של הפרויקט הוא נכנס לפי $1,000,000. אנחנו סיימנו, בשלב ההתחלתי אין תשואה, אנחנו נכנסים לשיפוץ, המשקיע יודע שבשנה הראשונה בגדול הוא לא מתחיל לקבל עדיין שכירות. למרות שסיימנו אחרי 8 חודשים, אבל יש פה להתחיל לאכלס את הנכס וכו', זה לוקח זמן, והדבר האחרון שאני צריך זה משקיע שיושב לי על הצוואר פה ושואל מה עם הכסף, מה עם הכסף. אז מאוד חשוב... המשקיעים של לחוצים שזה הכסף האחרון שלהם וכו', פחות מתאימים לפרויקטים מהסגנון הזה. זה יותר משקיעים שנכנסים להרבה השקעות, ו-$100,000 אצלהם זה סכום שהם יכולים לשים ו... לא לחשוב עליו כל דקה מה קורה איתו, ולשבת ולחשוב. נכון, אני לא אגיד אפילו הרבה עסקאות, זאת אומרת, כי $100,000 זה הרבה כסף, אבל משקיע שהוא יודע מראש שהוא לא חייב מ-day one לקבל את הרנט. מה שהתכוונתי, משקיע שיש לו פורטפוליו, שזה לא הנכס, זה כנראה לא ההשקעה הראשונה שלו והיחידה שלו, הוא כבר משקיע מיומן, כבר מכיר מה זה אומר עסקאות נדל"ן, שגם יכול להיות בלטמים, פתאום השיפוץ עולה עוד 10%, יכול לקחת עוד איזה חודש-חודשיים, והוא לא משתגע ומתחיל להתקשר אליך כל שנייה, והוא גם סומך עליך. הוא יודע שאתה הרבה שנים בתחום, והרבה שנים במיאמי, ואתה לא הולך לשום מקום, ושאתה גם תדע לפתור את הבעיות במידה והם יהיו. שזה מאוד חשוב, שמתחילים לעבוד עם יזם, שיודעים שזה יזם שהוא בעל ניסיון ברקע, שדברים קורים, פתאום יש בעיות בזמונינג, פתאום צריך להביא אישורים ופרמיטים וכו', ואתה לא מתרגש, כי עשית את זה כבר בעבר. עשית, זה לא, נכון. זה, עשית כבר הרבה עסקאות שקורים בעיות, ומה שיפה בנדלן, שרוב הבעיות, צ'ק פותר אותם. ולכן, התיאום ציפיות בהתחלה עם המשקיע הוא דבר מאוד מאוד חשוב בהקשר הזה. ואז אחרי בערך שנה, הוא מתחיל לקבל שכירות מהנכס הזה, שכירות שהיא
נותנת לו תשואה של בגדול על הכסף שהוא שם באזור ה-9, 10, 12 אחוז, תלוי בתפוסה. אחרי שנה וחצי הלכנו לבנק, עשינו ריפייננס. השמיים מטעם הבנק העריך את הנכס הזה ב1,700,000. אני מזכיר, קנייה פלוס שיפוץ עלה לנו מיליון. ולכן את אותו 1,700,000 הצלחנו לקבל 75% מהדבר הזה. זה וואו. הרבה וואו. כסף, וזה באזור ה1,300,000, משהו כזה, שאנחנו יכולים לקחת חזרה למשקיעים. אבל כאן נכנסים שיקולים נוספים, ואנחנו לא רוצים להגיע למצב שאנחנו, הרי הכסף הזה... Over-refinance, כן. אנחנו לא רוצים להגיע למצב שאנחנו לא יכולים להחזיר את הכסף הזה. כן, cash flow, צריך balance, בין ה-cash flow ל... כן, לא רוצים לסחוט את הלימון עד הסוף. לגמרי. ולכן מה שעשינו, לקחנו, החלטנו כהחלטה אסטרטגית, לא תמיד המשקיעים אוהבים את זה כי הם... קשה להם להסתכל קדימה, הם רוצים לקבל כמה... הם רוצים את הכל כמה שיותר, כן. רגע, מה אופק ההשקעה? מראש אתה אומר להם אופק ההשקעה הוא מה, 5-10 שנים? כמה זמן מחזיקים את הנכס? לא, ההשקעות שלנו הם... אנחנו מדברים על אזור בין 3 שנים ל-5 שנים. אנחנו לא מסתכלים עד כדי כך קדימה. זאת אומרת, את הנכס הספציפי הזה, מה התוכניות שלכם לעתיד איתו? אז רגע, אני רק אסיים את העניין של התשואה, ואז למעשה... במקום 1,300,000 נגיד, או כמה שיכולנו לקחת, החלטנו לקחת רק 1,000,000. זה אומר שהחזרנו בשלב ראשון את ההלוואה היקרה, שבאזור ה-500,000, את ההארד-מאני שלקחנו בהתחלה, ונשאר לנו 500,000 לחלק, להחזיר חזרה אחורה למשקיעים. זאת אומרת שמשקיע שלי שנכנס ב-$100,000, אחרי שנה וחצי קיבל $50,000 אחורה, והוא עדיין 10% מהפרויקט, שעכשיו הפרויקט הזה שווה 1.7 מיליון. זאת אומרת, שעם $50,000, הוא בעלים ב10% של נכס ששווה 1.7 מיליון. גם האקוויטי שלו עלה, גם הוא קיבל כסף חזרה, גם האקוויטי שהאחוזים שלו נשארו, אבל מנכס שהוא שווה עכשיו כמעט פי 2. זאת אומרת, הוא גם קיבל כסף אחורה, גם האקוויטי שלו שווה פי 2, וגם יש לו תזרים. נכון, בדיוק. מדהים. זה הרעיון. ואתה שואל עכשיו לגבי התוכנית להמשך. אז עוד אחד הדברים המאוד מעניינים שיש לנו בנכס הזה, זה שיש לו זכויות בנייה. יש לו הזונינג של הפרויקט, כבר כשקנינו אותו, לא היינו צריכים לעשות שום שינוי. זה דבר שנקרא T68. זה אומר שלפי הזכויות בנייה של הנכס, אני יכול לבנות כאן בניין, של 6 קומות מגורים, פלוס עוד 2 קומות מסחרי או מלונאות. זאת אומרת, זה... תורה. איך אומר השותף האמריקאי שלי? רק הזכויות בנייה האלה שוות, בלי הבניין שוות את המיליון. Air right, זה נקרא air right, כן. זאת אומרת, הזכויות אוויר, זכויות הבנייה שאתה לעשות שם כבר שוות את הסכום. זאת אומרת, גם אם תרצו למכור אותו בסופו של דבר, אז הזכויות בנייה האלה יוסיפו משמעותית לערך, כי אתם יכולים למכור אותו עם פוטנציאל של בנייה, לא עזיז. זאת אומרת, אתה מוכר אותו לאיזשהו קבלן שהולך לעשות את הפרויקט, ואתה יכול למכור את זה לפי סקוויר פיט של בנייה. יפה. עכשיו, מה היתרונות הספציפיים שאתה והחברה שלך הבאתם לתהליך, שמשקיע קטן לא יכול למעשה לעשות? זאת אומרת, הגישה לבנקים, מימון, אחוזי מימון, ריבית, וכל הדברים האלה. אז קודם כל יש לנו, כמו שאמרתי, אני עובד עם שותף אמריקאי בכל הפרויקטים שלי פה, הוא מקומי עם כמובן אזרחות אמריקאית ואשראי. קרדיט סקור, אשראי. כמשקיע ישראלי. ולכן היתרון הגדול זה קודם כל, למשל, זה כל נושא המימון. הוא לוקח הלוואת הארד מאני, של 10% בלי פוינטס ובלי שום דבר. אז זה... אתה מכיר לי קצת הדברות, במספרים האלה אזרח זר לא יוכל להגיע לדבר כזה. ולמעשה החיסכון הזה עוזר למשקיעים. נכון. כי אחרת כל הפרויקט לא היה עובד. ככה הלוואה שאנחנו לוקחים, שהיא כבר משכנתה רגילה בבנק, אז עוד פעם, אנחנו קיבלנו 75% על נכס מסחרי,
בריבית של 4.85. אני, וואו, מעולה. כמשקיע פרטי, או כל משקיע אחר, ישראלי, משקיע זר, לא יכול להגיע למספרים. כן, 7, 8, 9, כן. לכן מה שאני מביא לעסקה, זה אחד, נכסים מאוד מעניינים, שתיים, איזשהו ראש יצירתי לחשוב מה להפוך את זה, לא לקנות סתם איזה בניין ולהפוך, להשאיר אותו. התוכנית העסקית, הביזנס פלן. זה האפשרויות מימון, שזה בעצם, אני חושב, הדבר המרכזי, שהוא בנפיט מאוד מאוד משמעותי עבור המשקיעים שלנו. וכמובן הוצאה לפועל של כל התוכנית, ורואים את התוצאה. שזה, אתה יודע, יכול להיות מישהו שעשה את הכל ובסוף לא מגיע לתוצאה. וזה שאתה יושב עכשיו בנכס... כמו שאמרתי היום עם שותף מקומי שנמצא פה ועובד פה וכל היום יכול לבקר בנכסים, אני עצמי, אחת לחודש, חודשיים, טס לארצות הברית, נמצא, זאת אומרת, גם השקט למשקיעים שיש כל הזמן מי שנמצא ומטפל ולא רק נמצא בישראל, זה א' ובית, הנושא כמו שאמרנו, של המימון, שהוא מאוד מאוד משמעותי. אני חושב שבלי הנושא הזה של המימון, לא היינו יכולים לעשות את העסקה כזאת מעניינת. כן, מימון אין ספק שמימון זה קריטי, וזה יתרון גדול שיש שותף אמריקאי. עכשיו, שמע, אנחנו רואים מאחוריך נכס מדהים, קשה להאמין, אתה יודע, אנחנו נעלה אחר כך גם תמונות לפני ואחרי, לסרטון, מאוד מאוד מעניין לראות איך גם הדברים היו נראים לפני. אז בוא תעשה לנו סיור, ובוא תראה לנו את הנכס המדהים הזה, אני רואה את התיאורה שעשיתם, נראה מאוד מרשים. בוא תספר לנו איך הנכסים. אז בוא נראה סיור קצר של הנכס. קודם כל, נסתכל רגע על ה... רגע. לא, אני... הנה. אז אנחנו קצת יוצאים החוצה עכשיו, יש איזה מיני סופה קטנה במיאמי, מצד רוח וגשם, אתם בטח גם לא שומעים אותי יותר מדי טוב, אבל אנחנו נמצאים כאן, זה הבניין, עד כמה שאפשר לראות. אני זוכר את זה מהתמונות, נראה מאוד מרשים, התורה שלו, התורה העגולה כזאת. בדיוק, אני רואה אותו דבר. אני ברשותכם חוזר חזרה פנימה. רוח. בתוך הבניין, כי בטח יש רוח מטורפת ואתם לא שומעים אותי. אז יפה, נכנסנו חזרה, רגע נסגור את הדלת. אוקיי, אז זה הבניין שלנו. כאן יש לנו חלל גלריה מרכזי, כמו שאתם יכולים לראות. עכשיו, היתרון של החלל גלריה הזה שמאחוריי, זה שבעצם פה אנחנו עושים הרצאות וסדנאות ותערוכות, וזה נותן עוד הכנסה משמעותית לפרויקט, וזה עוד משהו מאוד משמעותי מעבר ל-14 חללי סטודיו שיש לנו. מדהים. זה החלל כן. גלריה המרכזית. עוד ערוצי הכנסה, כן. עוד ערוצי הכנסה מאוד, מאוד משמעותיים, בסדר? כן. אז כאן אתם יכולים לראות דוגמה לסטודיו אחד. מאיפה כל עבודות האמנות האלה? מאוד מרשים. הכל של האנשים שעובדים פה, מה אתה אומר? וואו. הם עוזרים לנו לעצב בעצם את המקום. איזה כיף זה לעבוד עם אומנים, אה? לגמרי, זה היתרון הכי גדול של הדבר הזה. עוד סטודיו פה. עכשיו אני אלך קצת למסדרות. מה, זה עושה כל כך הרבה חשק, רק לטוץ לשם, לבוא ולראות את הנכס. לגמרי. מרוב שהוא יפה. זה ממש גלריה מיוחדת. ופה אנחנו בעצם הולכים לעוד, פה במסדרון יש הרבה חדרים, כמו שאתם יכולים לראות. כל החדרים האלה, זה, כל הדלתות האלה זה, זה סטודיואים. יש פה, כמו שאמרתי, מישהי שעושה עיצובי שיער מאוד מיוחדים, יש פה אמנית שעושה קעקועים, יש פה צייר. אפשר להציץ באחד מהחדרים? כן, בואו נציץ לחדר דווקא שלא עובד רגע, שהולכים להיכנס אליו ממש עוד שבוע. שימו לב איזה רצפה מיוחדת נעשתה כאן. וואו. ציפויי זהב, לא יודע אם אתם מצליחים להבין ולראות. קשה לראות, אבל שמע, תשלח רגע תמונות ונראה את זה. זה נראה מאוד מיוחד, זה נראה מבריק כזה, נכון? זה בדיוק, זה רצפה מבריקה שהיתרון... זה איפה, איך זה נקרא הרצפה הזאת? זה כמו ששמים חומר כזה שאחר כך מתקשה.
פוליאסטר כזה. משהו מיוחד, ראיתי וידאו עם זה, כן. ופה הבילון הזה, אתם יכולים לראות, זה בעצם חלון ראווה שפונה לרחוב. לא כל הסטודיו אם יש לנו עם חלון ראווה שפונה לרחוב, והיתרון בסטודיו הזה, זה שהוא בעצם, יש ארבעה חללים כאלה, אז הם משלמים טיפה יותר, כי יש להם גם אפשרות... זה כמו חנות, זה כמו תצוגה. בדיוק. ויכולים להציג את המוצרים, את העבודות אמנות החוצה. נכון. אז אני רק חוזר רגע חזרה, להראות לכם, שנייה, את החלק הנוסף של הבניין, ואתם יכולים לראות כאן, זה המטבח, מטבח ציבורי, פשוט כמובן, אבל יכולים להכין פה קפה, ואנחנו נשים פה בהמשך כל מיני דברים נוספים שהם יוכלו להשתמש בהם. אהבתי את ה-backsplash, זה כמו סאבווי טיילס כאלה. ופה יש לנו מקום כזה שאפשר לשבת ולשתות קפה ולדבר וכו', עם מעין אייפד כזה, שכל אחד יכול בקיר ללחוץ, ולשים לו מוזיקה. וואו, איזה מדליק. שומעים, אבל שומעים את זה ממש בכל הבניין, את המוזיקה הזאת. איזה מדליק. מה זה, סונוס? איך זה נקרא? נראה לי יש סונוס או משהו, לא? נכון, בדיוק. ופה יש לנו שני חדרים נוספים. היציאה האחורית היא פה, היציאה מהבניין. פה יש לנו שני חדרי שירותים. בקיצור, זה בגדול איך שנראה הבניין היפה הזה. תראו איזה תמונה. מדהים, מדהים, מדהים. וואו. נראה שיש שם אומנים ברמה גבוהה. נכון. יפה. עכשיו, אתה יוצא לך להיפגש עם משקיעים במיאמי עצמה, זאת אומרת, או שזה יותר טלפוני? עם משקיעים מה, ישראלים או משקיעים אמריקאים? נגיד ישראלים שבאים, אז הם לפעמים יוצא לך להיפגש במקום? ממש ביום ראשון הקרוב, ממש עוד כמה ימים, מגיע לפה משקיע מפילדלפיה, שבא לראות נכסים במיאמי, הוא גר פה, הוא ישראלי שגר בארצות הברית, הוא בעצם רוצה לראות נכסים שלנו, של מיאמי תל אביב, אז הוא פשוט לוקח מטוס, הוא יבלה איתי פה כמה שעות, אנחנו נעבור בין הנכסים השונים, הוא יראה, יש אנשים מהארץ שמגיעים, אם זה לביקור או משהו כזה במיאמי, אז תמיד או אני או השותף שלי, עושים להם פה סיורים. הרבה פעמים אני עושה וידאו כדי להראות להם, זאת אומרת, המטרה היא שאנשים כמה שיותר יתרשמו בעיניים, אם זה דרך וידאו, אם זה ממש להיות פה, זה הרעיון בגדול. ועכשיו נראה לי, שמה, יש עוד סיבה לבוא ולפגוש אותך שם, להיפגש בנכס הזה, בגלריה הזאת, לשבת לקפה שם ולראות את העבודות אמנות, נראה לי בכלל תענוג. זאת אומרת, נראה נכס שאין ספק, אתה יודע, אני אבוא לבקר אותך שם, אני רוצה לראות את הנכס הזה. נראה מאוד מאוד יפה. לא רק זה, ליאור, גם המשקיעים של הנכס הזה, צריך להבין, הם כל כך נהנים שיש להם נכס כזה, כאילו, שזה לא עוד בית, או עוד בניין, או משהו כזה. כן. יש פה כל הדברים שמסביב, הם כל כך מעניינים, וזה נותן תחושה טובה, מעבר למספרים, לכסף שהם עושים וכו', זה נותן איזשהו ערך מוסף שהרבה משקיעים מאוד אוהבים, ואני שמתי לב שגם מחפשים את זה. אני חושב שמה שכיף בזה, שזה נכס, אתה יודע, נגיד יש לך איזה בית בקליבלנד או איזה בניין בשיקגו, אתה לא יכול ללכת ולמשש אותו, אתה לא תיכנס לאזורים האלה, אתה מסתכל על דוחות כספיים, אתה יודע, הצליח, לא הצליח. נכס כזה, דבר ראשון, המיקום שלו זה אזור, אתה יודע, מיאמי בכלל, זה אזור שהם מבלים, נוסעים, זה כמו, אתה יודע, כמו במנהטן, נוסעים, אפשר גם להיות שם בנופש, ואז אתה לוקח את הרכב, מגיע לזה תעופה, והולך רואה את החלק שלך בנכס, אתה בא ונכנס, ואתה מרגיש, אתה יודע, זה מקום שאתה יכול לגעת ולמשש, כי אתה יכול לבוא ולראות את היופי, מאשר איזשהו בית בברמינגהאם, שאתה בחיים אתה לא תיסע, כאילו גם אם תיסע, אין לך מה לחפש שם יותר מדי, זה רק מספרים. פה זה כבר ממש, זה גם לנשמה קצת, אתה מרגיש שיש לך משהו יפה, שעובד, זה גם ביזנס, זה נכס והוא גם ביזנס, בסופו של דבר. מעבר לזה, הוא גם יפה, וזה גם משהו שעובד. מה שאמרת לי שם, אתה
אולם שאפשר להזכיר אותו, והחדרים וכו'. מה, נראה לי אחלה נכס להיות שותף בו, ובסופו של דבר רואים את המספרים, ורואים את התוצאה. אין ספק שבמבחן התוצאה הצלחתם בגדול. יפה, שמע, אני מאוד שמח שהצלחנו להעלות אותך ולתפוס אותך, אני יודע, היה קשה לתאם, כי אתה מאוד עסוק בין הנכסים, אני שמח שהצלחנו לעשות את זה. אוקיי, יש לך איזה שהם מילים אחרונות שאתה רוצה להגיד לחברים שלנו, לצופים ולמאזינים? אני רק אומר, הצעה שלי, צריך מצד אחד יצירתיות וקצת אומץ, אבל כשיודעים מה עושים וכשמתגברים על החששות האלה, אז בסופו של דבר האפשרויות פה בכלל בארצות הברית, אני לא מדבר עכשיו רק במיאמי, הן פשוט מדהימות וכולם נהנים מזה. מישהו יזם ועובד מישראל ועושה עסקים כאלה, מישהו משקיע, הוא בטוח מקבל פה בנפיט מאוד מאוד משמעותי, ואני חושב שזה ממש win-win עבור כולם. כן. אין ספק שבאופן כללי, השקעה באזור משוכלל, שקל לעשות בו עסקים, השקיפות, אתה יודע, במיוחד למשקיעים מרוחקים, שיכולים להיכנס, אתה יודע, אני שומע השקעות באמת בלי לזלזל בשום דבר, השקעות ביוון וכו', שאין שם אפילו יד שתיים שאתה יכול להיכנס, אתה לא מבין את השפה, אתה אומרים לך מחיר, אין לך אפשרות לבוא ולבדוק, כמה זה באמת שווה. אתה לא יכול להיכנס לזילו, לטרוליה, ולבוא ולהשוות, לראות היסטוריה של היסטורי, של הטקסס ושל הסיילס וכו'. ופה השקיפות הזאת בארצות הברית, והקלות לעשות עסקים, לפתוח חשבון בנק, ולפתוח LLC, וטייטל, והכל, הכל שקוף, אתה מעביר את הכסף, אתה יודע שהוא לא ייעלם לך, אתה מעביר אותו ל-NTT מכובד, לטייטל קומפני, אתה יודע, זה לא איזשהו, אתה זורק אותו באיזשהו מדינה שעוד מחפש את עצמה. המדינה פה שנים קדימה, דורות קדימה של מאוד מיושבת, מאוד מסודרת. ושמע, אין ספק שמי שנכנס להשקעה הזאת, אתה יודע, תמיד בהתחלה זה מפחיד וכולי, ומתייעצים עם מי כדאי ללכת ועל מי אפשר לסמוך וכולי. כלל ברזל, תלכו למישהו שהוכיח תוצאות בשטח. אנשים שיראו תוצאות, שלא רק מדברים. לדבר זה טוב, ותיאוריה זה גם מעולה, זה חשוב ללמוד תיאוריה. בסופו של דבר, אתם רואים תוצאות בשטח, אתם יודעים שהחברה או היזם שאתם עובדים איתו, יודעים לספק את הסחורה. אז שמע, ירון, היה לי ממש מעניין, נכס מדהים, אני כל הזמן מסתכל על הרקע, אני מסתכל גם עליך, אבל אני גם לא יכול להוריד את העיניים מהרקע. כי זה ממש ממש נראה נכס מרשים. מאוד מאוד יפה. יפה. רואים שעבודה נקייה ועבודה מסודרת ומדויקת. וכל הכבוד. ממש כל הכבוד. אז יאללה. אז חברים, תודה שהייתם איתנו. תודה לירון. ואנחנו נתראה בפורום. אז יאללה, שיהיה שבת שלום. להתראות. ביי ביי. ביי ביי.